חבר קרוב, כתבה ריקי זקן. כשאתה קרוב, אני יכול לראות את צבע העיניים שלך ולומר שאלו עיניים שאני אוהב במיוחד. כשאתה קרוב, אני יכול לראות לך את הידיים ולשחק איתך משחק לשניים. כשאתה קרוב, אני יכול להזמין אותך לרקוד וללחוש לך באוזן שאני רוצה עוד, שנרקוד. רק כשאתה קרוב זה אפשר, ואני יכול לתת לך חיבוק גדול מאתמול ולומר לך שזה חיבוק שאני אוהב במיוחד. וככה זה טוב שאתה קרוב.